משרד החוץ הוא החזית המדינית של ביטחון ישראל. משרד החוץ, הן באמצעות המטה בירושלים והן באמצעות הנציגויות ברחבי העולם, עסוק יומם ולילה כדי לדאוג לכך שלישראל תהיה לגיטימציה מלאה לפעול בעזה. העולם מבין את הצורך בהשמדת החמאס, והעולם מבין את זה מפני שאנחנו נמצאים שם באמצעות השגרירויות שלנו, ואנחנו מסבירים את זה למקבלי ההחלטות ולדעת הקהל. מדובר בקרב לא פשוט, מפני שגם הצד השני, האויב, משתמש באותם כלים ומנסה להגיע לדעת הקהל במדינות שונות כדי להשפיע באופן שלילי נגדנו על ממשלות זרות. מדובר בקרב של ממש שאנחנו מנהלים ממתי המשרד בירושלים וכאמור מהנציגויות ברחבי העולם. הקשר עם המדינות, הקשר עם הממשלות הוא קריטי, ולכן יש לנו יתרון מאוד גדול מפני שאת הקשר הזה אנחנו מנהלים כבר הרבה מאוד זמן, ואנחנו קוצרים עכשיו את הפירות של אותם יחסים מיוחדים שידענו לטפח עם ממשלות זרות ועם מנהיגים זרים לאורך השנים. כך גם לגבי דעת הקהל, לא התחלנו היום, לא התחלנו בשביעי באוקטובר, ובעצם השגרירויות שלנו נמצאות בקשר עם גורמים רבים ומשפיעים בתקשורת ובקרב דעת הקהל במדינות השונות, בשפות שלהם, כדי להסביר את עמדתה של מדינת ישראל. האתגר הוא מאוד משמעותי. את האתגר הזה אנחנו גם רואים בזירת האום, שהיא זירה מורכבת ומסובכת. באום עושה רושם לא פעם שאנחנו מפסידים באופן אוטומטי. מדוע? מפני שיש רוב למדינות אנטי-ישראליות, יש רוב למדינות שהן דיקטטורות, שמעדיפות לשמוע לצד השני ולא לצד שלנו. אבל בכל זאת מדובר במאבק שצריך לנהל אותו, שחשוב לנהל אותו, מפני שאנחנו נוחלים בו גם הצלחות. אז זה נכון שבעצמנו בעצרת הכללית לא פעם אנחנו מפסידים, אבל אנחנו רואים למשל התבטאויות חיוביות והכרה של האום בפשעי המין שבוצעו על ידי החמאס בשביעי באוקטובר, בפשעים נגד האנושות, בפשעי המלחמה שבוצעו על ידי החמאס. אז מדובר פה בקרב לא פשוט שאנחנו חייבים לנהל אותו, מפני שבסופו של דבר המלחמה הזאת היא אומנם מתנהלת בשטח בעזה, אבל היא מתנהלת גם בזירה הבינלאומית, ואם אנחנו נפסיד את הזירה הבינלאומית, הניצחון שלנו בשטח לא יעזור. וכאן יש למשרד החוץ תפקיד מאוד מאוד משמעותי לשחק, שבלעדיו אני לא כל כך רואה איך אפשר להשיג את המטרה הזאת. אנחנו מטפלים במקביל למאבק הזה, אנחנו מטפלים גם בכל הנושא של החטופים ושל משפחות החטופים. עבורנו זו משימה מספר אחת. אנחנו מלווים את משפחות החטופים בנסיעות בחוץ לארץ, מפגישים אותם עם אנשים בכירים ועם גורמים רלוונטיים במדינות שונות. לפני כמה ימים היה מפגש מאוד מרגש וחשוב של משפחות חטופים עם נשיא צרפת, ואנחנו מחויבים לחלוטין לנושא הזה. באמצעות האגף הקונסולרי שלנו אנחנו גם דואגים לשלומם של ישראלים בעולם, ואנחנו פועלים באופן שאותם אנשים, אם הם קורבן של אנטישמיות או של התקפות, יוכלו לקבל מענה מיידי מצד השלטונות הישראלים.